ובכן, השלב הראשון בהתחלה שלנו כאן, זה יהיה, אנחנו נכניס את המערכת למצב DIR. למה זה? אנחנו רוצים לעשות כיוון ראשוני, לאפס את המערכת, להביא אותה למצב של אפס, לאפס את הסרבואים, לראות שהם נמצאים במרכז שלהם, ולכוון את, את הזווית אפס מעלות במקום המתאים. ובשביל זה אנחנו צריכים לנטרל את ההשפעה של המערכת פלייברלס. בעצם אתם יודעים, פלייברלס בעצם מערכת כמו, זה כמו טייס אוטומטי. זה בעצם מערכת אקטיבית שמתערבת בשבילנו ועובדת בשבילנו באוויר. אבל כשאנחנו נמצאים כאן על השולחן, אנחנו לא רוצים שהמערכת תפריע לנו, ובעצם אנחנו אומרים לה, אל תתערבי לנו בעבודה, ותעבירי את הסיגנלים לסרבואים בצורה נקייה, בלי התערבות. ואיך אנחנו עושים את זה? יש לנו כאן את הלחצן פה, שנמצא על ה-3GX, אנחנו לוחצים עליו, אנחנו מדליקים את השלט, אוקיי? נדליק את השלט, נלחץ על הלחצן, ונדליק את המערכת. יש לי כאן רגולטור, בסדר, אני מדליק את המערכת. ברגע שאנחנו רואים את הלדים מתחילים לרוץ, אנחנו נעזוב את הלחצן, ואז נראה שנדלקת לנו נורית DIR, אתם רואים כאן? הנורית DIR דולקת, וזה אומר כרגע שהמסוק שלנו נמצא במצב DIR, המערכת במצב DIR. עכשיו, מה שאני עושה בשלב הראשון, אני רוצה לבדוק את התנועה של ה-CCPM של הסווש. זה שלב הראשון, למה? תראו, יש לי כאן, כשאני מסתכל על הסרבואים, בואו נסתכל עליהם כרגע, תסתכלו פה, הסרבו של הפיץ', אם אתם תראו כאן, אתם רואים, במצב הזה, אתם זוכרים שיש לי בעצם גרף פיץ' על, על האפס שטוח, בעצם זה מדמה לי מצב של אמצע, סטיק באמצע, נכון? אבל מה שאני רואה כאן, אני רואה שהסרבו הזה לא נמצא בדיוק באמצע, אני רוצה להביא אותו למצב של 90 מעלות. ככה אני רוצה לעשות את כל הסרבואים, אבל כרגע אני לא אגע בזה, למה? כי עד שאני לא אחליט שהכיוון של הסרבו מבחינת רוורס הוא תקין, אני לא אגע בסאבטרים ואתקן. כי אם אני אתקן כרגע עם הסאבטרים, ואז אני אראה שהסרבו בעצם נע לכיוון הלא נכון, ברגע שאני אשים אותו ברוורס, גם הסאבטרים יתהפך, ואז אני צריך שוב פעם לעבור על הסאבטרים. אז השלב הראשון יהיה לבדוק שהסווש בעצם מתפקדת כראוי. איך אני בודק את זה? אני בוחר תנועה שבה אני יודע שכל שלושת הסרבואים עובדים. זאת אומרת, נגיד אני אקח את התנועה של האלווייטור, שזו תנועה שאני יודע שאם אני מזיז אלווייטור, אני יודע שכל הסרבואים זזים. נגיד אם אני עושה אלווייטור דאון, אוקיי, אני יודע שהסרבו הזה צריך לעלות, והשני הסרבואים האלה צריכים לרדת, והפוך, אם אני עושה אחורה, אוקיי, אני רוצה לראות את הסווש נע אחורה וקדימה, זוכרים? זה תנועת האלווייטור. ואז מה שאני אעשה, אני אבחר תנועה כזאת שכל הסרבואים זזים, ואני אביא אותה למצב התקין שלה באמצעות הרוורסים. אוקיי, בואו נראה, אם אני עכשיו מזיז את הסטיק שלי קדימה, שימו לב מה קרה. הזזתי את הסטיק שלי קדימה, ואני רואה שהסרבו הזה זז בסדר, הסרבו הזה גם זז כראוי, אבל הסרבו הזה של הפיץ' הוא זז לכיוון הלא נכון. בסדר? מה אני עושה? אני אלך לתפריט של הריברס. בואו ניכנס אליו. ניכנס לתפריט של הריברס. נלך לסרבו של הפיץ' ונהפוך אותו. ועכשיו שוב נסתכל, נזיז את הסטיק קדימה. הופה, אני רואה שהסווש נע קדימה ואחורה, קדימה ואחורה. ואני לא צריך לגעת יותר בריברסים, כי בדקתי תנועה של כל הסרבואים, נכון? אם אני עכשיו אבדוק תנועה של אלרון, אוקיי, אני מזיז סטיק ימינה, אני רואה שהסווש שלי נע ימינה. ואני מזיז שמאלה, ואני רואה שהסווש שלי נע שמאלה. זה בדיוק מה שאני רוצה שיקרה. אם אני מזיז, שימו לב, אני מזיז קדימה, אני רואה סווש קדימה, אחורה, אחורה. אם זה לא היה תקין, אני לא הייתי הולך ונוגע בריברסים. אוקיי, בואו נבדוק שנייה את, את הפיץ' גם כן. בסדר, איך אני בודק את הפיץ'? הרי היה לי גרף שטוח בנורמל, נכון? אז אני עובר לאיידל, ואז אני בודק את הפיץ'. אוקיי, אני מעלה למעלה את הסטיק של המצר, שימו לב. כשאני מעלה את הסטיק, אני רואה שהסווש עולה, וכשאני מוריד, אני רואה שהיא יורדת, שזה בדיוק מה שרציתי שיקרה. בסדר? כיוונתי את תנועת ה-CCPM כראוי, לפי מה שצריך להיות. ימינה ימינה, שמאלה שמאלה, אחורה קדימה, ופיץ', הכל בסדר. אם הייתי רואה, למשל, שבתנועה של האלרון
זה תנועה של אלרון. אם הייתי רואה, אני מזיז את הסטיק שלי ימינה, והייתי רואה תנועה כזאת, שמאלה, מה שהייתי הולך ועושה, הייתי נכנס לתפריט של הסווש. בוא נראה את התפריט של הסווש. בסדר? שנייה. זוכרים אותו? התפריט של הסווש, או הסווש, מיקס בשלטים אחרים, והייתי משנה, נניח, אם באלרון הייתה לי תנועה נגדית, הייתי משנה מפלוס, הייתי משנה למינוס, וזה היה בעצם הופך לי את הכיוון. אוקיי? אז יופי, אז סיימנו עם הקטע של ה-CCPM, ועכשיו אני הולך ומאפס את כל הסרבויים שלי על ידי שימוש בסאבטרים, בסדר? אז נתחיל לעשות את זה. לפני שאני ממשיך לחלק של הסאבטרים, רציתי לחזור שנייה לקטע של ה-CCPM ולהדגיש משהו. אתם זוכרים שאצלי קודם, שכיוונתי את הריברסים, יצא לי כאן בסרבו של הפיץ' ריברס, ואחר כך בתפריט של הסווש. בתפריט של הסווש היה לי כאן בכיוונים, אתם זוכרים? פלוס, פלוס ופלוס, נכון? אז אצלי זה יצא ככה, אבל זה יכול לצאת אצל כל אחד אחרת, שלא תגידו רגע, אצל מוטי יצא ככה, ואצלי בשלט יצא מינוס פלוס מינוס, וריברסים היו לכם אחרת, כי כל שלט וכל סרבוים, וכל מערכת סרבוים מתנהגת בצורה, יכולה להתנהג אחרת, וזה יכול לצאת שונה. אבל העיקר מה שחשוב זה שתגיעו בסוף לתנועה הנכונה. יפה. עכשיו בוא נמשיך לכיוון הסאבטרים. ולפני שאני ניגש לסאבטרים, אתם זוכרים קודם שבדקנו את הסווש, עברנו לאיידל ובדקנו, אז אנחנו עכשיו מחזירים את הסווש שלנו למרכז. איך אנחנו עושים את זה? פשוט מעבירים לנורמל, ושם יש לנו גרף שטוח. הסווש חוזר בדיוק למרכז, ואז אנחנו מסתכלים, מתחילים להסתכל על כל סרבו. אני מתחיל בסרבו של הפיץ' פה, שימו לב. ומה שאני רואה כרגע, שהסרבו הזה, למרות שהסווש שלי במרכז וכל הסרבוים שלי כביכול ממורכזים, אני רואה שהסרבו הזה ספציפית לא נמצא ב-90 מעלות, ממש 90 מעלות, שזה בדיוק מה שאני רוצה שהוא יהיה. אז מה שאני עושה, אני ניגש לתפריט של הסאבטרים, אני הולך לסרבו שכרגע זה הסרבו של הפיץ', ואני מתחיל לשנות שם, להכניס שם הסאבטרים, ורואה לאן הוא מתקדם. בסדר, בוא נעשה את זה. שימו לב שהסרבו מתחיל לעלות לאט לאט, אוקיי? עד שהוא מגיע למצב של 90 מעלות. אתם רואים, עכשיו הסרבו נמצא ממש במצב של 90 מעלות, פחות או יותר. ובואו נסתכל כמה יצא לי פה בסאבטרים. שימו לב. בפיץ' 132, ואני לא נבהל מזה שאני מכניס כמות רבה כביכול של סאבטרים, זה לא מפריע לי, הסרבו לא ייפגע בשום צורה בתנועה שלו במשך הזמן שהוא יעבוד, אין שום בעיה לעשות, להכניס כזה ערך של סאבטרים, לפחות לדעתי. אם אתם יכולים להשיג הורן יותר מדויק, שממש ייתן לכם 90 מעלות בלי סאבטרים, זה מבורך כמובן, אבל לי אין שום בעיה עם זה. וככה אני עובר על כל סרבו של הפיץ', של האלרון ושל האלווייטור. בואו נסתכל שנייה על הסרבו של האלווייטור למשל. אוקיי, בואו נראה אותו. אני רואה כאן שהסרבו של האלווייטור ממש במרכז, אני לא נוגע בו, והסרבו של האלרון בצד השני יכול להיות שאני אצטרך לגעת בו. אז שוב, אני עובר על כל סרבו ומכניס סאבטרים עד שאני רואה שכל הסרבוים שלי נמצאים במצב של 90 מעלות. ובכן, אחרי שמרכזתי את הסרבוים שלי באמצעות הסאבטרים, השלב הבא יהיה, אני רוצה למרכז את כל החלק של ראש הרוטור. זאת אומרת, אני רוצה להביא את הסווש למרכז, שתהיה במרכז של התנועה שלה, ואחר כך אני רוצה לכוון במצב של הסרבוים שמאוזנים, במצב של האפס, אני רוצה לראות אפס מעלות בלהבים. יפה, עכשיו, הסווש, נתחיל עם הסווש. אני רוצה להגיע עם הסווש למצב שלה שהיא תהיה במרכז. עכשיו, תראו, הראש רוטור הזה זה ראש DFC, וקשה לי לדעת בדיוק איפה נמצא המרכז של הסווש. בראש רוטור, נגיד פלייברלס, שהוא לא DFC, יש לנו כאן
עוד שתי נדנדות כאלה שאנחנו יכולים, על ידי זה שאנחנו מביאים אותם להיות מקבילות, לדעת שזה מרכז התנועה של הסווש, אבל בראש רוטור הזה של ה-DFC, אין לי שום דבר שייתן לי אינדיקציה שזה באמת המרכז. אז מה שאני עשיתי אישית, אני פשוט הלכתי לפי ההוראות בחוברת של האורך של הלינקים, שלושת הלינקים שעולים מהסרבואים, ושמתי אותם בדיוק באותו אורך, וככה אני החלטתי שבעצם זה המרכז. אבל אם יש ראש שיש בו את המיקסינג ארמס העליונים, שזה לא DFC, אפשר על ידי הבאה של המיקסינג ארמס שהם יהיו מקבילות. עכשיו, איך אני עושה את זה? הרי את הסרבואים שלי מרכזתי, נכון? הם נמצאים באמצע, אז הדרך היחידה שלי לעשות את זה היא באמצעות הגבהה של שלושת הלינקים, הגבהה או הנמכה של שלושת הלינקים בצורה מכנית, כי אם אני עכשיו אתחיל לשחק עם הסאבטרים, אז אני אצא 190 מעלות, נכון? אני לא רוצה לעשות את זה. אז אני פשוט משחק עם שלושת הלינקים בצורה שווה, עד שאני מביא את הסווש למרכז, כאשר המיקסינג גם, אם יש לי, נמצאים במרכז. יפה. והשלב הבא יהיה לכוון 0 מעלות בלהבים, שאת זה אני אעשה באמצעות הלינקים הארוכים כאן, כאשר הסרבואים שלי במרכז, הסווש שלי במרכז, ואני אכוון את הלינקים כך של כל להב, עד שאני אקבל בדיוק 0 מעלות בלהב. אז מה שאני אעשה עכשיו, אני אקח את המד פיץ' הדיגיטלי, אני ארכיב אותו על הלהב, ואנחנו נראה מה הזווית כרגע של הלהבים, ואנחנו נביא את שתי הלהבים למצב של 0 מעלות פלס. דרך אגב, בשלב הזה גם ניתן להשתמש בסווש לבלר, בשביל לוודא שהסווש ממש מאוזנת. אני כרגע אין לי סווש לבלר, אז אני לא אעשה את זה, אבל אפשר לפני שעולים כאן ל-0 מעלות, אפשר לפרק את הראש, לשים סווש לבלר ולעבוד איתה. יש לי סרטונים שפרסמתי איך עובדים עם סווש לבלר, שזה עובד כאן בדיוק באותה שיטה. אז בואו נמשיך ונכוון 0 מעלות בשתי הלהבים, שזה השלב הבא. ובכן, אז כפי שאתם רואים, יש לי כאן תמד פיץ' הדיגיטלי, ומה שאני אעשה דבר ראשון, אני אאפס אותו. איך אני אאפס אותו? אני אבחר משטח שאני יודע שהוא בוודאות מאונח לציר הראשי. במקרה הזה יש לי כאן את שתי הכתפיים האלה פה של הפריים. אני אניח אותו בצורה הזאת, שאני יודע בוודאות שזה בעצם 90 מעלות לציר הראשי, ואני פשוט אלחץ על זירו ואפס אותו. יפה, אני אשים אותו על הלאב, ונראה איזה זווית יש לי בלאב. ובכן, שמתי את המד פיץ' על הלאב, ומה שאני רואה כרגע, שבמצב של סטיק באמצע, אני רואה שיש לי זווית של בערך מינוס מעלה בלהב. ומה שאני רוצה שיהיה, זה שאני רוצה לראות כאן אפס, נכון? אז מה שאני עושה, אני ניגש ללינקים הארוכים שמעל הסווש, ובמקרה הזה אני אפתח סיבוב אחד, ואני אראה איזה זווית אני אקבל. בסדר? אני אפתח פה, בלינק הזה, אתם רואים כאן? בלינק הזה אני אפתח סיבוב אחד כדי להגביה קצת זווית ההתקפה, ואז אני אחזור למד פיץ' ונראה מה אני אקבל. אז בואו אני אעשה את זה. אני לוקח מפתח פה, אני אפתח פה את הלינק ואפתח סיבוב אחד. נחזיר חזרה למקום. שימו לב, קיבלתי פה ממש 0 מעלות, 0.1 ממש, עשירית מעלה, מצוין. זה בדיוק מה שאני רוצה לקבל, 0 מעלות. אותו דבר אני אעשה גם על הלהב השנייה. אני אסובב את הרוטו, אני אביא את הלהב השנייה גם כן, שתהיה באותו כיוון, ואני אעשה את אותו דבר גם בלהב השנייה. אז תכף נראה שאני אקבל גם שם 0 מעלות. אוקיי, שימו לב, בלהב השנייה, האמת שיש לי כאן ממש גם כן 0.012, ובעצם יש לי כאן גם 0 מעלות, אז אני לא אגע בלהב הזאת. ובעצם זה מה שרציתי לקבל, 0 מעלות בשתי הלהבים, במצב שהסטיק שלי נמצא באמצע. ואז בואו נסכם את זה רגע. מה שקיבלתי כאן כרגע, זה שיש לי בעצם סרבואים שהם מאוזנים עם הסאבטרים, סווש במרכז, ו-0 מעלות בדיוק בשתי הלהבים. ועכשיו השלב הבא יהיה, אני רוצה לבדוק מה יהיה הפיץ' המקסימלי במקסימום ובמינימום, ותכף אני אשים את המצלמה ונראה מה יש לנו במקסימום ובמינימום.
ובכן, מה שאני אעשה, קודם כל, אתם זוכרים שעד עכשיו הסלו שלנו הייתה במרכז, מה שאני אעשה כרגע, אני אעביר לאיידל, ששם יש לי גרף ליניארי, ואני אשים את הסטיק על מקסימום, אני אגש למד פיץ' ואני אראה איזה זווית יש לי במקסימום. מה שאני רואה כרגע, שיש לי בעצם 13 מעלות במקסימום, ואם אני רוצה, דרך אגב, אם אני עכשיו יוריד את הסטיק למינימום, אני רוצה שיהיה לי גם מינוס 13, כי זה צריך בעצם להיות סימטרי, נכון? בוא נוריד למינוס ונראה מה נקבל. ופה יש לי מינוס 13.4, וזה סימטריה יפה מאוד, טולרנס של חצי מעלה לפה ולפה, בהחלט מקובל. אז שוב, אני אעלה את הסטיק שלי למקסימום, אני רואה שיש לי 13 מעלות, ואני רוצה לקבל 12 מעלות, שאני מטיס אני רוצה 12 מעלות. אז מה שאני אעשה, אני אלך לתפריט של הפיץ', ובתפריט של הפיץ', אני אגש לתפריט של הסווש, ושם בתפריט של הסווש, בנתון של הפיץ', אני אגש ואני אתחיל להוריד שם, עד שאני אקבל 12 מעלות, שימו לב. תפריט של הסווש. וכאן בנתון של הפיץ' אני אתחיל להוריד עד שאני אקבל 12 מעלות. אז בואו אני אשים את המצלמה ונראה שאני מקבל 12 מעלות. בבקשה, אני מתחיל להוריד. לאט לאט. עד שאני מקבל 12 מעלות בול. וקיבלתי כאן בפיץ' ערך של 46, לא משנה. בואו נוריד למטה ונראה מינוס 12 מעלות. מינוס 12.4, מינוס 12.3, מצוין. זאת אומרת שיש לי כאן ראש רוטור שמקוון בדיוק בסטיק באמצע, אני מקבל 0 מעלות, ובמקסימום ובמינימום אני מקבל 12.5 מעלות, שזה בדיוק מה שאני רוצה לקבל ומה שאני מעדיף כשאני מטיס. וזהו בעצם, אז יש לנו כרגע מסוק שהוא מקוון במצב DIR, בסדר? יש לנו כאן סרבוים מאוזנים, סווש במרכז, 0 מעלות באמצע ופלוס מינוס 12. והשלב הבא יהיה להמשיך לכוון את כל שאר הפרמטרים של ה-3GX. אנחנו נעשה את זה בשלב הבא, אז להתראות בשלב הבא.